היא קשה נורא לעשות מקהלת, דבר אישי. אבל אני מאוד אוהבת את הדברים של קהלת. כן? ואני נורא אוהבת. קהלת זה שם של סופר? מה? זה השם שלו? קהלת. זה השם של הסופר? זה שלמה המלך, על פי המסורת. שכתב ספר הגיגים, שבו הוא אומר, את הדברים שאתה מכיר, זה הבל הבלים העולם, אתה מכיר הכל הבל. מה היתרון לאדם בכל המלוא שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. אוקיי? זה סיסמאות כאלה. זה הפך כבר לסיסמאות. סבב. אוקיי. הדרך היחידה שלי הייתה לחשוב מה אני אוהבת את כהל, את הספר. אבל אם אני אתן אותו אחד לאחד, לא יהיה לי שום דבר מעניין, ואני צריכה משהו רגשי. למה בן אדם אמר, קודם כל אמרתי שאני הופכת את כהלת לילד. אוקיי. ואז בניתי לו סיפור. אוקיי. והסיפור שבניתי הוא, ובניתי שמשמע, למה הוא מרדן, ברור, הוא אומר דברים חתרניים, אז בואו נשים אותו בכיכר, מנהיג תנועת מחאה. מגניב. אמרתי, הוא יהיה סוג של... אני מזדהה. סתיו שפיר. כן. קהלת... כן. אוקיי. אקטיביסט. אקטיביסט. אקטיביסט פוליטי שכולם רומסים אותו ודורכים עליו. ועדיין הוא ילד. יש בו משהו תמים גם בקריאה שלו. ואז עשיתי סוף לדרמה הקטנה הזאת. ממש סיפרתי מה עשייה. כן. מקלה. בסמטה אחת בשוק עומד לו ילד קהלת. עיניו בוערות, בלשונו גחלת. בין כל הרוכלים הוא מפריח מילים. קהלת. הבל הבלים, הכל הבל, הבל הבלים, הכל הבל. מקהלה. כך הילד צועק בשוק לעוברים ושבים. והם את עורפם אליו מסבים. הוא מרחיק מעליו רחוקים וקרובים. קהלת. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. מקהלה. כל יום הוא מגלגל משפטים חדשים. אך איש את פניני החוכמה לא אוסף. אנשים קשים, שמים את עצמם לחרשים, תגרנים, אין סוף דוכנים, בשוק נדחפים המונים, מחפשי מציאות, רודפי תופינים, מגלי מטמונים, יחפנים, קבצנים, קנה אצלי מתגולל סוחר הבשר, מי ידע מה צופן המחר, מכירת חיסול רק היום בזול, שתי ואכול פתחלו הגדול, מכל טוב הארץ נחטוף ונזלול. זה מה שהוא שומע מסביבו. אבל ילד קהלת עיקש מלידה, מטריס לו בשוק קבל עם ועדה. מדי יום ביומו את נפשו מחלה, כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא. זה גם של מוכרת ממתקים. זה דוכן, עשיתי את הכל בשוק מחנה, מוכרת ממתקים. עד מתי תצעק ילד קהלת? מי מקשיב לך ביריד הרומי אדם? מי בבוקר הצח השוקק אל חייו, ילקט לו פנינה שניתנה בחינם. קהלת, מה שהיה הוא שיהיה, תחת השמש אין כל חדש. מוכרת ממתקים, בשוק הזה, לסחורה שלך, אין דורש ונדרש. עוד מעט מן השוק תגורש. די, ילד קהלת. הנח, ילד קהלת, תרפה. תן לנו לחגוג ולשמוח. את מה שעורב, לרגע לשכוח. מקהלה, שמח בחור בילדותך. זה הכל מילים שלו. לכל זמן ועת לכל חפץ. זה אתה שאמרת קהלת. יישאר עוד קצת ילד. נפש רכה וצוהלת. מה בוער לך לקונן? בטרם עת להזדקן. ללוש את בצק הפחדים. אצלנו בכיכר שרים ורוקדים. לך, שחק עם שאר הילדים. אולי מחר יפתחו לקראתך ערלי האוזניים, ואולי מחרתיים שלח לחמך על פני המים. מוכרת ממתקים, אבל בינתיים אני מחזירה לחיקך עוד פנינה משלך. נצעק יחדיו בקולי קולותיים, ומתוק האור וטוב לעיניים. מקהלה, אבל הוא בשלו. ילד קהלת מראים בקולו. לא ישקוט, לא ינוח. הבל ורעות רוח, כעס בחיק סילים ינוח. יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. כך הלוך ושוב, הלוך ושוב, והארץ על צירה סוף תיסוב. מוכרת ממתקים, ילד קהלת, אני שואלת. על מה נפש רכה כבר קובלת? מדוע לבך הקטן קודר וקומר? בבוקר מחר, כשתבוא לסמטה, אני, מוכרת ממתקים קטנה בכיכר, אשים על לשונך חופן סוכר. סיפור, סיפרתי סיפור.